נציב יום, תמר בת שלמה, רפואה שלמה במהרה וזיווג הגון עם ירא שמיים מהרה, אמן. אמן. הרב לופיאן, זכר צדיק לברכה, ידוע היה בקדושתו, צדקתו, משגיח בישיבת כפר חסידים. בהתחלה כשהיא נוסדה, שוכנה בזיכרון יעקב, אחר כך היא עברה לרחסיד. באחד הימים הגיעו כמה אברכים מבוגרי הישיבה לזיכרון יעקב, לטפל בילד שנלקח למיסיון. בדרכם הבחינו באדם מבוגר מאוד, שפוף על מקלו, על ספסל בגינה ציבורית, ונראה חולני מאוד. זיהו אותו. בעבר היה בשכנות לישיבה, ורבות עזר לבחורים בכל מה דאפשר. הוא לא היה חזק בשמירת מצוות, כמובן לא יודע ספר, אבל אהב את הבחורים, מציע עזרה בכל עניין, קטן וגדול. הבחורים שהיו מרוחקים מהבית נהנו ממנו לא אחת ולא שתיים, וחשו כלפיו הכרת הטוב גדולה. אחד הבחורים נזכר שהוא חייב לו 20 לירות, זה היה, לא שקלים, לירות. ניגש אליו בפרועת החוב והזכיר את שמו. ועלו זיכרונות מן הימים הרחוקים. אנחנו נוסעים כעת לזיכרון יעקב, נזכיר את שמך אצל אל לופיאן, שיפלר עליך. רק שמע את השם, הזדקף במקומו ואמר, רבלה, רבלה, בזכותו אני חי. האברכים קרו את אוזניהם, הוא סיפר, בישיבה, בזיכרון יעקב, עוד אז, עברתי אירוע מוחי שהותיר אותו משותק בכל גופו. רב אלה לא שכח אותי, טרח לבקר. לא יכולתי להניע עבר חוץ מלדבר. אמרתי לו, כבוד הרב, תראה את המצב שלי, אולי ניתן לעשות משהו להציל אותי, אולי הזכויות שעזרתי לישיבה ולבחורים יעמדו לי. אמר לו רבלה, האם תוכל להוציא התחייבות מבינך וביתך שלא יחללו שבת? אם כן, דומני שתוכל להלך עבדלך. לא היססתי לרגע, התקשרתי לה, הזעקתי אותה לבית החולים והעברתי להם את דבריו של רבלה. שניהם הסכימו מיד להתחייב לו לחלל שבת. רב אלה שמע את הדברים, אמר, בסדר גמור. החל למשש את ידיי ורגליי, אמר לי, בעזרת השם אתה תלך. לא חלף שבוע, קמתי והלכתי על רגליי. נפרדו ממנו מלאי התפעלות, והסיפור עבר בפה לאוזן. כשהגיע לבלף, הוא לא הגיב מיד. במוצאי שבת הוא נתן שיחת מוסר ואמר, אני לא מבין מה עושים אנשים. כל דבר נהיה מויפס, מויפס, מופת. עומד יהודי, מתפלל לשם, השם שומע. גם זה נקרא מויפס. זה לא נקרא מויפס. התפללתי עליו, השם שומע. לא צריך מופתים, רק לדבר עם אבא, זה הכל, זה הכל. ועוד אם נותנים שבת, וואי וואי וואי, הרי מוחלים לו על כל עמונות.
ילדה אפילו 70 שנה כדור אנוש. מעשה שהיה בעיר הקודש ירושלים, אברך בן טובים, מגיע חג הפסח, אין לו מעות חטים, אין לו. צורכי החג מרובים, ומעות החיטין שקיבל מגבי צדקה לא מסביע קומץ את הארי. נקפו הימים ושלום הבית החל להתרופף. בני הבית אמרו לו, צא לשדה ותביא לנו מטעמים. אם לא, 3 נקודות. נכנס לשתיב לך, תפילת מנחה. כשהגיע לברך עלינו, שהפך את ליבו לפני בורא כל עולמי. בסוף התפילה, אחרי יהיו לרצון, הוסיף לבקש בלשונו שהקדוש ברוך הוא ימלא את חסרונו ונקם בסכום הכסף להוצאות אחת. מראש הוא היה שקוע בצער, הוא לא הרגיש שמתפילת לחש זה נהפך לתפילה בקול. הסובבים שמעו מה הוא אומר. עמד לידו יהודי עשיר מ-United States of America, ובא לארץ, ארץ הקודש, שמע דברים יוצאים מן הלב, ניגש אליו אחר התפילה, אמר לו, שמעתי, תבוא אליי למלון, אני אתן לך את הוצאות החג. הגיע וקיבל יותר, קיבל לכמה חודשים כלכלה. לימים הוא סיפר את המעשה לאחד מידידיו, שאל אותו, שמרת את הכתובת בטלפון? אמר לו, לא. למה? אמר לו, אני לא פניתי לעשיר לעזרה. אני פניתי לכתובת האמיתית והנכונה למלך מלכי המלכים, והוא החליט שהעשיר הזה ישליח. למה אני צריך את הכתובת שלו? אם חלילה יחסר לי עוד פעם, אני אפנה לכתובת הראשונה, והוא ישלח את מי שרוצה לשלוח. יפה לו, תזכרו את זה, יש כתובת אחת. ירמיה הנביא אומר על עם ישראל שהם הלכו לחצוב להם בורות בורות משברים אשר לא יכילו המים. מי ממלא את הבורות? הבורא יתברך. אז מה אתה הולך לבורות שהם בורות משברים? למה אתה הולך לברז? לך לשיבר. לך למקור המים. אתה הולך לברז. ברז אפשר לסגור. אבל שיבר, שם נמצאים במים, שם. אתם רואים, לפעמים הוא פותח את השיבר, איך יורד גשם בכל העולם, שוטף את אירופה, 2 מטר, 3 מטר, סוחב את הכל. מלא מים, מלא. תלמיד חכם, שהתגורר בלונדון, שמע מעשה מיהודי רחוק מן התורה. לתלמיד חכם יש ידיד עורך דין יהודי. המושגים שלו בענייני יהדות קלושים ביותר. ובשיחה שהייתה בין השניים, נודע לאב כי ידידו שרוי בצרה גדולה. הוא התבקש לייצג גוי אנגלי שהסתבך בפלילי. תוך כדי המשפט התגלה שמרשו רמאי גדול, והוא מייצג רמאי גדול. באנגליה המשפטים בדקדקנות, קפדנות. לא רק הנאשמים עומדים למשפט, גם עורכי הדין.
השופט גילה רמאות אלוקיה, ולא חסך את הביקורת גם העורך דין. להאשים אותו, אתה מודע שהוא רמאי. לא די בכך. והחליט להעמיד לדין את העורך דין. מה שאומר, שאם לא תוכח חפותו, יטילו עליו עונש כבד, כנס גדול, ויפסלו אותו מלהיות עורך דין. איש שיחו שמע את הדברים, אמר לו, תשמע ידידי, עצה טובה שאני יכול לייעץ לך, לעשות מה שיהודים עושים כשמתרגשת עליהם צרה. תתפלל לריבונו של עולם, שיחלץ אותך מן הצרה. מצטער, אבל אני לא יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא. למה? פעם כבר ביקשתי ממנו ישועה והבטחתי שיותר אני לא אבקש שום דבר. מתי זה היה? הייתי צריך לצורך עבודה לשהות באוסטרליה 7 חודשים. נסעתי עם ביתי היחידה האהובה, בת 7. והיא חלתה שם, והרופא קבע שיש לה גידול סרטני. התחילו טיפולים, שבועות חולפים, מצבה לא הותר, קשה מיום יום. לא אשכח את השבת הנורא, חס ושלום, ושטויות שבת נורא, שבת היא מעולה. איני יכול לשכוח את אותה שבת שניגש אליי הרופא והודיע שהיא במצב קריטי. לא נותרו אלא שעתיים שלוש של חיים. קפאתי על עומדי. אחר התאוששות החלטתי ללכת לבית הכנסת. לא ידעתי הרבה על ידו. פעם אחרונה זה היה בר מצווה. יום יחידי שנחתי תפילין. אבל עכשיו הבנתי שזה המקום שאני צריך ללכת. בשעות הצהריים המתקדמות המקום היה ריק. פתוח. נכנסתי בין שורות הספסלים מול ארון הקודש וכל המחסומים נפרצו. פרצתי בבכי נורא. לא הייתי צריך מישהו שיחזק או יתמוך, יעודד או ירגיע. אבל ילדה קטנה שסובלת, רופאים קצרו מלהושיעה, בת מקסימה, בת 7 בסך הכל. והיא עומדת למות בשעות הקרובות. מיואש, כאוב, ייבבתי בלי הפסקה. ריבונו של עולם, אני מתחנן לפניך שביתי אהובה תישאר בחיים. אנא השם רחם עליי, אני מוכרח שהיא תחיה. מבטיח לך, אני יותר לא מבקש ממך דבר. ופתאום חשתי הקלה. אני מגיע לבית החולים, עומד הרופא מדהם, אומר משהו קרה, הילדה פקחה את העיניים, זו תופעה מוזרה, לא חשבנו שתתרחש. אחרי בדיקות אמר, יש תקווה, בוא נראה מה יתפתח. למחרת היא ביקשה מים, התחיל תהליך מופלא של שיקום. שבועיים, והילדה בחוץ. שלחו אותה לבדיקות יסודיות. והנס הפך לעובדה קיימת. הילדה נקייה מהמחלה. איך זה? כינסו את כל הרופאים של העיר, הציגו להם את הצילומים הראשונים, מראים גידול סרטני, והחדשים אין דבר. כולם עדו נס משמיים. לא נס רפואי. נס משמיים. ואז הוא אמר, כעת אתה מבין למה אני לא יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא עוד פעם, הבטחתי לו שאני לא מבקש יותר. איך אני אפר את ההבטחה? החבר מהר להרגיע אותו, אין בכך כלום. ריבונו של עולם זה לא בשר ודם. אין לו בעיה שתטריד אותו עוד פעם ועוד פעם. אדרבה, תפילות של יהודים זה נחת רוח לפניו. אל תדאג. תתפלל. תתפלל.
יצא זכאי במשפט. נו, חילוני, חילוני, מתפלל, דרך שהוא לא שומע. שומע תפילת כל פה. זה מה שהשם רוצה שנהיה בקשר איתו, אתם זוכרים את זה, כן? לא לעשות את התפילות רוטינה, כל פעם חוזרים אותו טקסט, כל פעם להכניס עוד, עוד מבט, עוד דרישות, עוד בקשות, עוד, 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 עוד. אבל לדעת שהכל תלוי רק בו, כי אין עוד מין לבדו. ועל זה מה? נודה לו. הכל ידוחה, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוחה, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל ידוחה, והכל ישבחוך, קדוש כשם, הכל ידוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. ישמחו במלכותך, שומעים אחד, אני כבר מרגיש את השבת. אז אם דואם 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 את השם בשמחה, אם דואם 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 את השם בשמחה, בואו לפניו, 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 לפניו,